היום הזה יממה אחרי שהמשטרה פרסמה את ההמלצות שלה בתיקי ראש הממשלה, בפרקליטות מותחים ביקורת חריפה, בלון ההמלצות נופח, התיק לא בשל. לירן לוי, כתבנו, שלום, לילה טוב לך. שלום, לילה טוב, וכן. צריך לומר שהמשטרה עקבה אתמול, לא המשטרה, הפרקליטות עקבה אתמול בעיניים משתאות אחרי המופע התקשורתי של המשטרה. תשמע, אני לא חושב שאנחנו ראינו דבר כזה בכל ההיסטוריה של מדינת ישראל, כאילו, לא כאילו, מכוונים את הכל למהדורות החדשות של השעה 8 בערב, כדי אז להוציא את הכותרות, מה שנקרא, בשעות הפריים טיים, ובוא תשמע דברים חריפים שאנחנו שומעים היום מבכיר במשרד המשפטים, בפרקליטות, שאומר, דבר ראשון, התיק הזה לא בשל העברה, יידרשו השלמות חקירה, יש לא מעט חורים בתיק הזה, וכאשר אתה לוקח את הכותרות המפוצצות שיש בהודעה לעיתונות שעברה, אתה מבין שנורא קשה לגבש את זה לידי כתב אישום, ואנחנו מדברים על גם 1000 וגם 2000, אגב, המצב ב-2000... כלומר, שני התיקים. שני התיקים, כאשר המצב ב-2000 הוא מצב בעייתי הרבה יותר. דבר נוסף, נקודה מטרידה בהחלט, בזמן פרסום ההמלצות, הייתה בידי היועץ המשפטי לממשלה, אך ורק את ההודעה לעיתונות, אותה הודעה שאנחנו, כתבי המשטרה, קיבלנו אתמול, רק היום, משעות אחר הצהריים, ערב, התיק מגיע כל החומרים מגיע לפרקליטות, ואז הם מתחילים להבין את ההיקפים ואת הפערים בין ההצהרות הבומבסטיות שראינו אתמול לבין הדברים שיש בפועל. ואולי דבר שאנחנו נסכם אותו בזה, המשטרה אתמול רשמה צ'ק שהיא לא תצטרך לפרוע. אם המליצה היא יכולה להמליץ, אנחנו גם זוכרים איך היא עשתה את זה בשנת 1997, זוכר פרשת ברון חברון, התחיל בקול גדול, בסוף נגמר בלא כלום. טוב, אז מה זאת הייתה רשימה ארוכה מאוד של תיקים כאלה שנגמרו בלא כלום. עדיין בעניין המשטרה, מכתב שמוציא היום השר לביטחון הפנים גלעד ארדן, מחזיר אותנו קצת שבוע לאחור לרעיון של מפכ"ל המשטרה בתוכנית עובדה. נכון, דברים מדהימים שאנחנו שמענו ברעיון, והיום סוף סוף מתייחס לזה גלעד ארדן, כאשר כותרת המכתב בדיקת הטענות בדבר ניסיון לאסוף מידע על חוקרים במשטרת ישראל, הוא מזכיר את הדברים שאמר המפכ"ל במהלך הרעיון, והוא כותב כאן סעיף 5, סעיף מדהים שתפס את עיניי, פניתי למפכ"ל המשטרה על מנת לקבל הבהרות, ובפרט על מנת להבין האם המידע הקיים בנושא זה נבדק. המפכ"ל מסר לי, כותב השר ארדן ליועמ"ש, שאין באפשרותו לפרט ולהתקן בנושא הזה. את אילנה דיין הוא דווקא כן יכל לפרט להתקן ולענות לה על שאלות. למפכ"ל לא, לי זה נשמע מאוד מוזר, מכיוון שלשר לביטחון פנים אין סמכויות חקירה, הוא פונה ליועמ"ש כדי שיבדוק את הדבר, ויש פה דבר נכון שהשר אומר, זה פוגע פגיעה קשה באמון הציבור, לא רק מכתב, אלא גם דברים שבסגנון הזה, שהשר היום אומר במליאת הכנסת, בוא נשמע. כשאני שומע את מפכ"ל המשטרה אומר, וניתן להבין מדבריו, גם אם זה לא נאמר בצורה הכי חדה ומפורשת, ניתן להבין מדבריו שיש לכאורה קשר בין הדברים, ודאי שזה מטריד אותי, ואני חושב, ואני קורא מכאן ליועץ המשפטי לממשלה, לא להשאיר את הסוגיה הזו בחלל האוויר, כי זה דבר קריטי. אם חס וחלילה חוקרים שמעורבים בחקירה הכי רגישה במדינת ישראל, מישהו מחפש עליהם מידע, זה ודאי דבר שהציבור צריך לדעת אותו. ואם המשטרה איננה רשאית למסור את התשובה לחברי הכנסת, או אפילו לי כשר לביטחון פנים, ואני אומר את זה בצער, אז היועץ המשפטי לממשלה צריך לעשות הכל מרגע זה, כדי שהתשובות הללו יינתנו. שמע, דברים מדהימים. אתה זוכר, שר ביטחון פנים שמתפתל ככה במליאת הכנסת, בנושאים שקשורים למשטרה, אני לא זוכר דבר כזה, זה בהחלט מדהים. טוב, וכל הסיפור הזה לירן מתחבר או מתכנס למעשה לדיון שתקיים בשבוע הבא ועדת הפנים של הכנסת, בהמשך לאותם הדברים שאמר מפכ"ל המשטרה בתוכנית עובדה. בדיוק, דיון שצריך לומר היה אמור להתקיים כבר היום, אבל החליטו בוועדת הפנים לא למתוח את החבל יותר מדי, היה ברור להם אם יביאו את המפכ"ל היום, איך הדיון הזה ייראה. הדיון הזה נדחה ליום ראשון, עדיין לא ברור אם המפכ"ל יגיע לדיון, אבל גורמים שאני מדבר איתם אומרים שהם עשו הכל בשביל אחד להתחשב בלוש של, מפכ"ל המשטרה, וגם אם הוא לא יגיע, דיון ראשון בלעדיו יתקיים וגם יתקיים. טוב, תכף נשמע כמה דברים מפתיעים בהקשר הזה. תודה לירן. תודה.